לילה טוב, ערב ראש השנה מתחיל. זהו, ואנחנו יושבים פה ולומדים תורה בפייסבוק, ועוד איזה תורה, איזה תורה עמוקה, לא יאומן ממש. זהו, אנחנו בתפילה שפ"ז, נאמר אותה, אל אחד יחיד במיוחד, הרי על האלוהות שלך אנו מעידים שאתה אלוהי האלוהים ואדוני האדונים, ובאור שלך בראת כל העולמות עליונים ותחתונים, שנאמר בך רוקה הארץ מאיתי. וכן אנו מעידים בכל יום שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, להיוודע ששם הקדוש שלך מפשט את אלוהותו בכל המדרגות העליונות, ומשם יצאו כל הבריות, ובהם הם מתנהגים. וכן נאמר, ואתם עדיי נאום אדוני, ואני אל. במידתך זו שהיא אל, אנו יודעים ייחודך, שאתה אחד ואין בך שינוי, וכל הספירות שלך בך הם, ולא חוץ ממך. ונודע שאין אל זולתך. ריבון כל העולמים, כמו שייחודך הודעת אותנו, ולא אנו מקווים באמת, כן תגלה לנו את עמיתך ונשמח בשורתך, אדוני אל תאחר שורתך, קיוויתי אדוני. הלאה נפרד. אז נראה פה. הרי אל האלוהות שלך אנו מעידים. איך אנחנו מעידים? בעצם מה שאנחנו. אבל גם באופן יותר ספציפי. בפסוק שיבוא פה ובקריאת שמה, שאתה אלוהי האלוהים ואדוני האדונים, זה פסוק מדברים. אלוהות, כלומר שהוא שליט, תקיף ושליט, בעל כל הכוחות כולם. אנחנו מעידים על זה שהוא, י' כרוקי, אינסוף ברוך הוא האלוהים. זה עניין הייחוד. אין שום שליטה, כמו שלמדנו בקלח פתח א', אין שום שליטה אלא שלא, למרות שדברים יכולים להיראות לפעמים קצת אחרת. ובאור שלך בראת כל העולמות עליונים ותחתונים, שנאמר בך רוקה הארץ מאיתי. זה מדהים שהוא הביא את הפסוק הזה דווקא. כי הפסוק הזה מבאר, אני חושב, בדיוק את העניין הזה של האחדות, שאנחנו אומרים שבאור שלך בראת, אז כאילו, אם לא היה את הפסוק הזה, אז היינו מדמיינים מישהו שמדליק את השלטר של איזה פרוג'קטור, ויוצא אור, והאור הזה בורא כל מיני דברים. אבל הוא מתכוון למשהו יותר עמוק. הוא מתכוון באור שלך, כלומר שהמציאות כביכול ממש ממנו. זאת אומרת, זה לא איזה משהו חיצוני של משהו ש... זה כל העניין של בריאה. בריאה זה כן עניין של הוצאה החוצה, המשך חוץ ממנו, כמו שאומר גם בקלח שם בתחילת הספר הרמח"ל אומר. אבל זה, אנחנו יודעים סוף סוף שכל הדבר הזה זה האשליה, כאילו, בזה אנחנו נבחנים. האם אנחנו הולכים אחרי זה, או שאנחנו מבינים שבעצם אין שם שום כפילות. האם אנחנו רואים כפול, או שאנחנו שמים את המשקפיים הנכונות, שזה המשקפיים של הייחוד, אז, או העדשות של הייחוד. אז לכן אומר, הוא באור שלך בראת כל העולמות האלה מתחתונים, שנאמר בך רוקה הארץ מאיתי. זה כל כך עמוק הדבר הזה, שכאילו זה כאילו ממנו, ממש קרוץ ממנו, כאילו באור שלך ממש, לא רק כאילו האור באמצעות האור, אלא ממש אנחנו יצורים של אור. אור, אנחנו יודעים שזה גימטריה אינסוף בדיוק, רז, 207, גימטריה אור, גימטריה
אינסוף, אינסוף, א' י' נ' ס' ו' פ', בדיוק. זה באמת אור. וכן אנו מעידים בכל יום שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, השם הוא אלוקים. זה הרעיון, שמה ישראל, השם אלוקנו. שיהוד כבקה הוא אלוקנו, הוא המושל, הוא השליט, הוא השליט היחיד. ואולי אפשר להגיד אחר כך, השם אחד זה השלב ב', אולי השם אלוקנו זה קצת כמו הבחינה היותר כאילו חיצונית שתיארתי, אבל אחרי שנכנסים יותר לעומק, השם אחד, אין כלום, אלא רק הוא בכלל, הכל זה מיני ווה בתוכו, כאילו. להיוודע ששם הקדוש שלך, אבל עכשיו הוא מסביר את הקריאת שמה יותר בצורה יותר ספציפית לעניין שלו, וזה כוונה בקריאת שמה. וואו, לחשוב על זה, להתחיל לחשוב על זה, לאמץ את זה לתפילה שלנו. להיוודע, מה זה קריאת שמה? להיוודע ששם הקדוש שלך מפשט את אלוהותו בכל המדרגות העליונות. זה ממש ככה, שם אלוקנו, י' כבב כאלוקנו, שהשם שלך י' כבב כה, כל המערך הזה של המידות, של הכוחות וכולי, שמלבישים את האינסוף ברוך הוא, מתפשט בכל העולמות, מפשט את אלוהותו, שלטונו, כוחו, מתפשט בכל המדרגות העליונות, ומשם יצאו כל הבריאות, ובהם הם מתנהגים. הכל זה ממנו, הכל נוצר ממנו, והכל מונהג ממנו. זה הפירוש של השם אלוקנו, השם אחד. וכן נאמר, ואתם עדיי נאום השם ואני אל. הוא ידבר תכף הרבה על המילה אל פה, אבל ואתם עדיי, זה כנראה לא מקרה פה, כי זה כנראה מרמז לקריאת שמה עוד פעם. מה הקשר בין עדות לקריאת שמה, והתחלנו גם את התפילה בעדות הזאת, אנחנו יודעים שלפחות על פי הרמז, בתכלס הסברנו, כי זה מה שאנחנו עושים שם, וגם על פי הרמז יש לנו, יש שם עין רבתי במילה שמה, ויש שם עין גדולה כזאת, ודלת רבתי במילה אחד, עין ודלת ביחד זה עד. להבין שכל עניין קריאת שמה זה העדות הזו שעליה מדובר בתפילה הזו. ואתם עדיי נאום אדוני ואני אל. אז עכשיו הוא מתרכז, כמו שאמרתי, במילה אל. ובדתך הזאת שהיא אל, אנו יודעים ייחודך, שאתה אחד ואין בך שינוי, וכל הספירות שלך בך הם ולא חוץ ממך, ונודע שאין אל זולתך. אז בעצם, איך אנחנו יודעים כל הדברים האלה? כי כתוב, ואני אל. אז אם אני אל, אני אל ולא שום דבר אחר. אז רק אני, אז זה סוד הייחוד. מהפסוק, לכאורה. ולכן במידה אל אנחנו יודעים את ייחודך, אבל צריך עוד לחשוב, מה זה, מה קשור? הרי יש כל כך הרבה כינויים וזה וכולי לקדוש ברוך הוא. מה העניין שדווקא של המילה אל? אז אני חושב שבאמת אנחנו פה צריכים להזדקק ברוך השם לזה שאנחנו יסודיים פה בלימוד הזה של התקטוב, ואנחנו יכולים לקשר גם לתפילות אחרות. אם אתם זוכרים את המילה אל, אנחנו כבר דיברנו עליה, שאל, הוא לא כותב את זה פה בתפילה. זה באמת מעניין אם הוא באמת מסתמך על זה על מה שאני עכשיו אומר בלי לכתוב את זה, זה מעניין. סומך עלינו שאנחנו יודעים, או סומך על זה שלא צריך תמיד לדעת הכל, או להבין הכל, מספיק להגיד את התפילה, אבל אנחנו כן מבינים, אנחנו כן באנו להבין. אז אני חושב שאני יודעתי, מה שנקרא, זה קשור למילה, לעניין של אל, שאמרנו שאל זה 31, זה בעצם הסוד של יוד, יוד, א' ויוד, שזה שם קדוש, שיוצא מאחד המילויים, בשם השם, זה המילוי השני דווקא, מילוי סג. אולי בגלל שסג זה בינה, ובינה זה להבין, אז פה נופל האסימון. וקישרנו את היוד, יוד א' ויוד הזה,
לפסוק, אני ראשון ואני אחרון, ובולדה אין אלוקים, שזה מפתיע אותי שהוא לא הביא את הפסוק הזה פה, בהקשר. ששם רואים, אני, שם איזה יוד, אני ראשון, ואני עוד יוד, אחרון, והם מבלעדיי אלוהים, אני לא יודע בדיוק, אז אלוהים, האלף של אלוהים זה כנראה האלף, ובלעדיי, היוד של בלעדיי אולי, או היוד שבאלוקים, לא יודע, משהו כזה, למדנו על זה, אבל בכל אופן, שזה הפסוק שמתקשר למילוי, לסוג של השם הקדוש הזה, שהפסוק הזה באמת, עוד פעם, הוא ממש אוחד בתוכו את כל ה... את ההתחלה ואת הסוף ואת האמצע בעצם, ככה גם הרמח"ל מסביר בספר אחר שלו, שזה הנהגת הרישא והסיפא והנהגת האמצע בעצם, אני ראשון ואני אחרון, שאז זה הרישא והסיפא מתחברים, דיברנו את זה נדמה לי בשתי תפילות קודם, זהו, זה חלס, זה נגמר הסיפור, זהו, זה האחדות הגמורה. ומבלעדיי אין אלוהים, זה היותר קשור לה באמת השם אלוקנו, לבחינה שאנחנו עכשיו ממליכים אותו גם בהווה הלא אחדותי הזה, אבל זה עבודה כמובן חשובה, אלא שצריך לתת את הפוש האחרון, וזה בעצם סדר הייחוד שקשור לייחוד של הרישא והסיפא, שאין כלום אלא הוא, אז זה הזכות שלנו בדור שלנו. בכל אופן זהו, זה הפסוק, אני ראשון ואני אחרון ואין בלעדיי אלוהים, וזה קשור ליוד יוד א' ויוד, ויוד יוד א' ויוד זה שזה אל, נקרא את זה עוד פעם מבדים, ובדעתך הזאת שהיא אל, אנו יודעים ייחודך, שאתה אחד ואין בך שינוי, וכל הספירות שלך בך הם ולא חוץ ממך. מה יש להגיד על הדבר הזה? טוב, והאמת היא שספירות... טוב, זה דברים עמוקים פה, לא יודע, אבל צריך לחשוב על זה, אבל ספירות דווקא, יש להם איזו נטייה להגיד, כאילו, הם כאילו רק הלבושים, וזה לא עצמותו, אבל דווקא פה הוא מוצא להדגיש שאומנם הם לא עצמותו, אבל הם רק מלבושים שלו ולא של שום דבר אחר, אין שום דבר אחר שמפעיל את המידות האלה, זה רק הוא, וכל הספירות שלך בחיים ולא חוץ ממך, ונודע שאין אל זולתך, ריבון כל העולמים, כמו שיחודך הודעת אותנו, ולנו מקווים באמת, כן תגלה לנו את אמיתך ונסלח משועתך, אדוני אתה אחר, שעותך כבית אדוני, אנחנו הולכים לקראת יום המלאכה, שבו כמובן כל הדברים האלה הם מרכז העניין, ואולי ככה אפשר אפילו להתפלל על זה שאנחנו נתפלל שמשהו מכל התפילות שהתפללנו כל התקופה הזאת וניסינו, איך אומרים באנגלית, to hammer it in, ניסינו ככה לדפוק חזק חזק את המסמר הזה עד שיכנס פנימה של המסמר של הייחוד, אז אולי משהו מתוך זה ככה יתגנב לכוונה של התפילות שלנו בראש השנה, שזה באמת, זה באמת נקרא להמליך אותו, שנהיה מחוברים עם פתח א' בכלך פתחי חוכמה גם בתוך כל הסיפור הזה. אז זה באמת יכול... נתפלל שזאת תהיה תפילה כזו, וזאת תהיה בעזרת השם תפילה מועילה. זהו, טוב, עד כאן להלילה, שתהיה שנה טובה למי שלא נפגש איתנו מחר בכלך פתחי חוכמה, שאני מקווה שנצליח למרות הערב חג... ללמוד את הפתח ולאחל שנה טובה. שיהיה שנה טובה, הרבה בריאות, בשורות טובות לכל עם ישראל. לילה טוב.